לי על יום חמישי היום. והיופק, אל תדליק אותי על יום חמישי. יום חמישי היום, אני צריך תספור HD. והיופק. אני צריך תספור HD את היום, תוציא אותי בן אדם חדש, תעשה מה אתה רוצה, אני אעשה מה אני יודע. יופק, מה שאני יודע זה רק לשפור. תשפור אלי. אתה מגזים! אתה מגזים!